אחרי 3 שנים שסבלתי בכאבי גרון וצרידות והפרעה בגרון, יש עכשיו השתפרות. אני מרגיש יותר טוב, יש אנרגיה והצרידות חלפה. מה היית אומר ב2 מילים על אורן זריף? אורן יש לו, פשוט הוא מזרים אנרגיה לבן אדם, אני נמצא פה בידיים טובות, כל הכבוד לו. מרגיש הרבה יותר טוב? מרגיש בהרבה יותר טוב. מה אתה עושה בחיים? אני עוסק בתחום מדפסות ופקסים. אני קודם כל מודה לך, ואני מבקש ממך גם את האישור להשתמש בחומר המצולם ובתמונה לכל מקום שימצא לנכון ברשותך, בסדר? תודה רבה. מאשר. מאשר. תודה.